أربعين وأحد. שלום, אני בית. הנה אברהם. איש חזק הוא. איש חזק מאוד הוא. אברהם חזק ממני. איש חכם הוא. אברהם חכם ממני. שלום, אני בית. דרך במדבר. דרך במדבר. הדרך ישר. הדרך ישר. ישר. או הדרך ישרה. הדרך ישרה. דרך זכר או נקבה. דרך ישר. דרך ישר. או דרך ישרה. דרך ישרה. דרך לא ישר. דרך לא ישר. ישר. לא ישר. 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 לא ישר. לא ישר. עצים ישרים. עצים ישרים. עצים ישרים. עץ לא ישר. עץ לא ישר. נהר לא ישר. נהר לא ישר. מה עוד ישר? מה עוד ישר? אנשים ישרים. טובים. אנשים ישרים. אנשים טובים. האיש אשר ישר. איש טוב. האיש אשר ישר. איש טוב. האיש אשר לא ישר, איש רע. האיש אשר לא ישר, איש רע. יהוה ישר. יהוה ישר. ישר. ודבר יהוה ישר. דבר יהוה ישר. ק. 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 מה זה? הסוס עם בית. הסוס עם בית. איננו סוס כי עם בית. זה בית. והבית כסוס. הבית כסוס. הבית הזה ככלב. הבית הזה ככלב. והבית הזה ככבש. הבית הזה ככבש. הבית הזה כדג גדול. הבית הזה כדג גדול.
הבית הזה כספר. הבית הזה כספר. והספרים האלה כבתים. הספרים האלה כבתים. מי זאת? זאת האישה הקטנה אשר אמרה לי, יש לי גד קטון. יש לי גד קטון. יש לי גד קטון. אנוכי כאישה הקטנה. כהגה. גה. אנוכי כאישה הקטנה. אנוכי כאישה הקטנה. אברהם הלך כאיש מצרי. אברהם הלך כאיש מצרי. אברהם הלך כאיש מצרי. אברהם כפרעה מת. אברהם כפרעה מת. אברהם כפרעה מת. המת אברהם באמת? המת אברהם באמת? לא, איננו מת, כי אם חי. הנה. שלום, אני בית. אברהם אמר שלום כבית. אברהם אמר שלום כבית. אברהם כאיש גיבור. אברהם כאיש גיבור. כאיש גיבור? לא, אינני כאיש גיבור. אנוכי איש גיבור באמת. חזק מאוד אנוכי. יש לי כוח גדול. אברהם, קום מעל הכיסא. לך, שב על האדמה. אמרתי אל אברהם, לך, שב על האדמה. ומה עשה אברהם? ישב על האדמה. אברהם עשה כאשר דיברתי. אברהם עשה כאשר דיברתי. כאשר, כאשר, כאשר. קום מעל האדמה. בוא. שב. אברהם עשה כאשר דיברתי. אברהם עשה כאשר דיברתי. קום. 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 אברהם לא עשה כאשר דיברתי. לא עשה כאשר דיברתי. קומי. עשיתי כאשר דיבר אברהם.
או עשיתי כאשר דיבר אברהם. לכי. לך. לכי. לך אתה. לכי את. לך אתה. לכי את. לא עשיתי כאשר דיבר אברהם. לא עשיתי כאשר דיבר אברהם. אמר ויומר. עשה ויעס. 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 אברהם, קום. לך אל הנהר. שב על האבן אשר על שפת הנהר. אמרתי אל אברהם, שב על האבן אשר על שפת הנהר. ויעס אברהם כאשר דיברתי. ויעס אברהם כאשר דיברתי. ויאמר אלוהים לנח, עשה לך תיבה. ויעס נח תיבה. נח עשה כאשר דיבר אלוהים. ויאמר אלוהים לנח, עשה לך תיבה. ויעס נח כאשר דיבר אלוהים. ויעס נח כאשר דיבר אלוהים. אין לי מים. איה המים. שלום, אני בית. ויאמר יהוה אל יונה, קום, לך אל נינווה, העיר הגדולה, וקרא עליה. ומה עשה יונה? יונה קם, ואל נינווה לא הלך. לא עשה כאשר דיבר יהוה. ויהי מלך ושמו זכריהו. זכריהו בן ירבעם. ויהי מלך ושמו זכריהו בן ירבעם. זכריהו בן ירבעם. זכריהו היה מלך על ישראל בשומרון. שומרון? שומרון עיר. ירושלים, בית אל, יריחו, בית לחם, צור, שומרון. כל אלה ערים. כל אלה ערים. שומרון עיר. מלך יהודה בירושלים. ומלך ישראל בשומרון. זכריהו היה מלך ישראל בשומרון. מה עשה זכריהו? מה עשה המלך הזה? Thank you.
ויעש הרע בעיני יהוה, כאשר עשו אבותיו. ויעש הרע בעיני יהוה, כאשר עשו אבותיו. אביו עשה הרע בעיני יהוה, גם אבי אביו עשה הרע בעיני יהוה, אבותיו עשו הרע בעיני יהוה. גם זכריהו עשה הרע בעיני יהוה. גם זכריהו, גם אבותיו עשו הרע בעיני יהוה. ויעש הרע בעיני יהוה, כאשר עשו אבותיו. זכריהו לא היה איש ישר. זכריהו לא עשה הישר בעיני יהוה, לא עשה הטוב בעיני יהוה, כי אם הרע. מי עשה הטוב בעיני יהוה? מי עשה הישר בעיני יהוה? עשה המלך. עשה מלך יהודה, עשה שמו, עשה מלך יהודה, עשה הטוב בעיני יהוה. עשה. ויעש עשה הטוב והישר בעיני יהוה אלוהיו. ויעש עשה הטוב והישר בעיני יהוה אלוהיו. ויעש עשה הטוב והישר בעיני יהוה אלוהיו. ויעש עשה הישר בעיני יהוה כדוד אביו. ויעש עשה הישר בעיני יהוה כדוד אביו. ויעש עשה הישר בעיני יהוה כדוד אביו. גם דוד עשה הישר בעיני יהוה. שלום.